חבר'ה, בוקר טוב, שלומי, בוקר טוב. איפה אנחנו כפרה, שלומי? אנחנו פה, עכשיו באנו לאשדוד, נוסעים לכיוון הדיונה הגדולה. אנחנו ננסה את הכלים וניתן לכם ככה פידבקים, איך זה באמת בדיונה. בדיוק, אצל שלומי גם הכלי. כמה זמן הכלי אצלך, שלומי? הכלי אצלי כבר 7 חודשים. עשית איזה... עשיתי 520 קילומטר. שלומי המוביל, שלומי המוביל! קצת בוץ יהיה לנו, קצת... קצת בוץ והרבה דיונות, חבר'ה. החליפו לי בולמים פה, בגלל זה אני גם רוצה לנסות את הבולמים. ביקשתם דיונות, חבר'ה, של אשדוד, קיבלתם דיונות של אשדוד. אל תגידו שאני לא מקשיב לכם. הכפרה. ירידה תלולה? בואו נראה כפרה, דקה. דקה. שאלה איך אנחנו עוברים משם. לא, לא, אנחנו עוברים, אתה עובר, אחי, אבל... זה אני עובר, אבל שם איך אנחנו ממשיכים? אחרי טרקטור, אחי. משהו. כן? כן, נמצא אחי, בשביל זה באנו לפה. יאללה, לרדת. באנו למצוא, בוודאי. סע, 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 אל תעצור, סע, סע, כן. שלומי, גם תשימו לב, הטרקטור שלו מלא ב... הטרקטור שלו מלא בכל טוב. וואלה, אז אולי יש שם המשך משהו? לא. רק לעלות. אולי שם, שם נעבור. סביב. כן. יאללה. ביי ביי. יאללה, עולים מפה? יאללה, עולים מפה שנייה. אני אשים את הציוד עליי. טוב. טוב, אני, תקשיב, עושה רוורס. כן? ובא בדוך. בדיוק. אל תשכח שיש לך פה קצת זעים. כאילו, אתה צריך בדוך ושמאלה אז פה לקחת. כן, לא בעיה. תן, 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 ו... כן. טוב אתה. יאללה, ממשיכים. בא לא מספיק חזק. לא נורא, באת לא מספיק חזק פשוט.
ממשיכים חבר'ה, ממשיכים. בטיול, דיונות, ביקשתם עוד פעם, אני אומר, דיונות, קבלו דיונות. יאללה, עשו גם קצת תמונות. בגדול, אני אגיד לך מה, כלים אש, תראה איזה כלים אחי, איזה מפלצות, תראה מה עשינו. נוסעים, נוסעים אחי, כן. בכלל אתה בכלל קלטת מה קרה פה עכשיו אחי. אתה יודע איפה אהבתי עכשיו שבאתי לעקוף, אתה היית שם, באתי לעקוף שם, זה גם חול וקצת יש עצים ודשא, אבל המסלול הוא כזה, כולו. אז יש לך איפה להרביץ אחי, כן. כן, אבל זה שבר לי את הידיים. כן, זה שובר ידיים אחי. יאללה. אני אחריך. יאללה. 50 בחול, חבר'ה, לא תגידו עכשיו זה. Thank you.
שלומי! מה קורה, חבר'ה? איפה הדיונה הגדולה? אתם נוסעים לשם? איפה? יש שם אנשים? משהו? אנשים באים יותר... גם סגרו אותם. כן, כן, אני רואה פה, שם. איפה אבל מתאספים כל החבר'ה עכשיו, כאילו? עכשיו, אני לא יודע אם הם יבוא יותר מאוחר, אבל עכשיו פחות יש פעם. כן, אה? בגלל הסגירות האלה? כן. יאללה, אחריכם. יאללה. זהו, מצלמה עובדת? קבוע, קבוע, קבוע. תשמע, אם נגמר לה סוללה, תחבר אותה לכלי. יש לי 5, כפרה. טוב, החלטנו לעשות סיבוב, חבר'ה. שלומי!
שלומי, לפה! תעלה! תן לי צלם אבל! כן? שימי לוח כוח. לא, אבל לוח כוח יעשה לי ווילי, לא? הסבאלי יעשה לך ווילי. יאללה, יאללה, יאללה. יאללה, יאללה, יאללה. יאללה, יאללה, יאללה. יאללה, יאללה, יאללה. איזה יופי. איזה מקום, אחי, וואו. דיור קטן כזה, בסבבה. וואו, לא ידעתי שיש להם פה ככה. עולמים יותר כיפים בהרבה עכשיו. אבל אני בודק עומק, אחי. בודק עומק. לא, זה עבודה שלי, משלמים לי על זה. חבר'ה, יש לי עבודה חדשה, לבדוק עומק. וואלה, איזה עומק, אה? כן, אחי, אנחנו בדרך הנכונה. הגענו!